לקיים פה תפילה יהודית בחדר הזה. אבל, תראו, יש שתי גישות שאני מכיר, שהתפילה היהודית מצד אחד מתנקזת כולה לאבן השתייה, ומשם עולה אל השמיים. כל התפילות, אתה גם שמעת את הדבר הזה, לא יודע. אני שמעתי את זה מרבנים באיזשהו כנס על הר הבית, שמדברים על כך שכל התפילה היהודית בעולם מתנקזת לאבן השתייה ועולה משם לשמיים. מה שמירצ'ה אליעזר קרא אקסיס מונדי. כן, ציר שמימי. אבל יש גם תפיסה יהודית שאומרת שכל בית כנסת, כל תפילה מייצרת מאחר אקסיס מונדי מקומי, שמחבר שמיים וארץ. ועל מנת שהתפילה שלי תענה, אני צריך את הציר הזה, את החיבור הזה לשמיים. ומה יקרה אם מעל הראש שלי, כשאני מתפלל, יש פולחן של עבודה זרה? אז התפיסה, תראו, לא כל היהודים וכל הרבנים חושבים שהנצרות היא עבודה זרה. יש על זה, הרב משש, למשל, מסביר בצורה די מפורטת למה הנצרות היא לא עבודה זרה. אבל מה לעשות? אני חושב שזה עדיין מצרי באורתודוקסיה, או בטח בערות האורתודוקסיה, שהנצרות היא עבודה זרה. ולכן יש להרבה אנשים בעיה עם זה שמעל הבית כנסת שלהם, מעל הראש. אני חושב שיותר הבעיה היא שזה אותו מבנה. לא הציר הזה, שמי לא חושב שזה מטריד הרבה אנשים, אבל הרעיון שהמבנה הוא מקום קדוש. המבנה הוא מקום קדוש, ואתה לא יכול שיהיה עבודה זרה במקום שהוא קדוש. כי קבר דוד, אם תחשבו על זה טוב, קבר דוד הוא שם. אנחנו לא עומדים מעל קבר דוד, אנחנו עומדים מעל השומר. מעל המבואה. אבל נתפס כאותו מבנה. כן, למרות שאני לא יודע עצם זה שזה מעל, זה בכל זאת, אני חושב שאם זה היה מתחת או ליד, אולי זה היה פחות רגיש. אני לא מתקלתי מעולם בשום הקשר בעניין של קשר שצריך איזה משהו שלא יפריע בכלל בין השמיים. כן, שוב, הדברים שאני נתקל... אנשים למטה אומרים את זה. כן, אתה שומע אנשים, אז זה נאמר, זה נאמר, אני לא ממציא את זה. דרך אגב, בנבי סמואל אין בעיה כזאת. בנבי סמואל שגם בית כנסת הוא למטה, אין בעיה כזאת. יש הבדל בין אסלאם לנצרות, שזה פשוט, ויהודי מותר להיכנס למסגד בלי שום בעיה. עכשיו, תראו, הסכנה הזה מוכר לנו פה מחדר הסעודה, מהסיפור של הסעודה האחרונה, מהתיאולוגיה הגרמנית הנוצרית של ימי הביניים, שמדברת על ציפור שמעניקה מגופה לגוזליה, הסיפור של ישו שאומר לתלמידים שלו, אתם אוכלים מגופים ושותים מדמים, אוכלים מבשרים ושותים מדמים. הרעיון הזה של הציפור שנותנת לגוזליה מגופה ומבשרה וקמה לתחייה, זה הסיפור שאנחנו מכירים מאירופה, וככל הנראה היה פה משולב באיזשהו אלמנט במבנה הנוצרי. מה המקור של הסיפור? תראה, בגרמניה, בימי הביניים, זה מוכר לנו שהסכנאי הוא מזוהה עם שהגוזל מכניס את הפה מאוד עמוק לתוך הפה, את הראש, את הפה של האמא, ואומרים, בעצם יש פה, הם אוכלים את הלב, הם אוכלים את הלב של האמא, והיא נותנת להם חיים על ידי זה שהיא מתה. משהו קתולי. כן, קתולי. ואז היא קמה לתחייה, וכל פעם היא מתה נותנת להם מגופה ומדמה וקמה לתחייה, וזה הסיפור של ישו. ופה, בחדר הסעודה האחרונה, זה המקום שבו היסודות האלה הונחו. אז עכשיו, השילוב של העמוד הזה, מונוליט שיש, נראה צלבני, עם הסכנאי, הוא בתוך המבנה האסלאמי של המסגד, כן, זה מדרגות שעובדות למטה לקבר דוד, שימוש משני. הוא שימוש משני, וכנראה שיש לו גם אמירה, כי שימוש משני הרבה פעמים הוא לא רק עניין של זול יותר, נגיש יותר, כי אין בדרך כלל דמויות ופיגורות כאלה במסגדים. יש נגיד בשער השלשלת, מי שמכיר, בכניסה לאל-אקצא, אז יש עוד כמה עמודים צלבניים עם דמויות, אבל חלקם שבורות קצת, כי שברו אותם, מה שנקרא איקונוקלזם. אבל פה אפשר לומר גם שהנצרות, האסלאם, בא ואומר, כמו שישוע אמר, לא באתי לבטל את מה שלפניי, ולא באתי לחדש, הכל נטוע ביסודות קדומים יותר, כלומר, הוא לא בא לבטל את התנ"ך ואת התורה, ולא בא לעשות משהו חדש. אותו דבר, האסלאם, מצד אחד, אמרתי, כשדיברנו על הקוראן, שיש אמביוולנטיות כלפי הדתות האחרות, מצד אחד, הוא מקבל אותם, ואומר, אנחנו
על ציר הזמן, כמובן שהאסלאם היא הדת הראשונה, ואברהם הוא היה מוסלם חניף, חניף כמו לבולותאיסט, ולא יהודי ולא נוצרי. אבל מוחמד הוא אחרון הנביא. הדתות הקודמות הן רלוונטיות, אבל זמנם עבר. ולכן אנחנו לא באנו יש מאין, אנחנו נבנים מתוך מה שהיה, ומחדשים, והיום אנחנו האחרונים הרלוונטיים ביותר. ונבנים מהריסות של התרבות הקודמת. אז יש פה גם אמירה תרבותית כזאת, של שימוש משני, של מבנה שמתקשר עם חדר הסעודה האחרונה מבחינת המסר, במסגד נביא דוד. זה נראה לי רעיון יפה, מעבר לסיפור של הסעודה האחרונה שאנחנו מראים פה, כי בכל זאת, ולכן נוצר מבנה שהוא קלאסי, שהוא שכבתי, למה? שכבתי, בואו נראה.